קומנו ביחד בשמירת התורה והמצוות, כי הם חיינו באורך ימינו. שמעתי כשאדם לא יודע מה מדבר, ידבר בענייני הפרשה. כי פרשת שבוע קוממת את כל העניינים הנצרכים באותו עניין. כל שכן כשיודע מה הוא רוצה לדבר, יקשר עם הפרשה. אז בעזרת השם, נאמר איזה עניין שמאוד נצרך בעבודת השם שיוצא לנו מהפרשה. פרשת שבוע בעמותך. אומר הפסוק, וידבר השם אל משה לאמור, דבר עם אהרון, דבר עם אהרון, ואמרת עמה בעמותך את הנרות, אמום פני המנורה יאירו שבעת הנרות, ויעש אהרון אמום פני המנורה הם הנרותיה כאשר ציווה אדוני את משה. אומר רש"י הקדוש, בעמותך השם שאמר ואומר כתיב בהדמקתם לשון עמייה, שצריך להדמיק עד שתהיה השמאבת אומה מימיה. צריך שהשמאבת תהיה אומה מימיה. שהוא מדמיק את הנר, מה ישים את האש ומיד יוציא, יחכה כמה שנייה, 2-3, עד שבעזרת השם תהיה השמאבת אומה מימיה. אגב, זה העניין שאנחנו נרחיב פה, רק בדרך אגב, ויעש אהרון אמום פניה המנורה, אומר רש"י, מהגיד שיחו של אהרון שינה שמו שינה. אהרון הכהן, קדוש השם, לא שינה, מה שהשם ציווה עשה. תמימות, פשיטות, בני חוכמות. מכל שכן יהודי כערכנו, שמו ישנה, מה שכתוב בתורה יעשה בני חוכמות. מה שהשם ציווה תעשה, עם תגרע ועם תוסיף. עם אהרון, לא שינה, מי אנחנו שנשנה? היום חדשים מקרוב באו כל מיני, כאילו תורה חדשה מאיתי תצא, כל מיני חדשים הבקרים יש כאלה מנסים לשנות בתורה מסורה לנו מדורות. אז אהרון כתיב מממד שמו שינה. גם אנחנו בעזרת השם לא נשנה מה שקיבלנו מאבותינו, מאבות אבותינו, כמו שהפסוק בשיר השירים אומר, צאים אחימות את ימך יפה בנשים, צאים אך בעקבי הצאן. פירוש אם אדם יגיע מאיזה דור נבוך ולא יודע, הרב הזה אומר ככה והרב הזה אומר ככה והשני ככה והשלישי ככה, אומר הפסוק צאים אך בעקבי הצאן, נכי אחורנית 5, 10, 20 דורות אחורנית, איך נהגו אבותינו, מה אומר הרמב"ם, מה אומר רבנו הארי, מה אומר רבן שם טוב, רבי נחמן, ואם זה בהלכה, אומר רש"י, הפוסקים של כל הדורות הקדומים, רבי יוסף קארו, מה הם אומרים? צאים אך בעקבי הצאן. זה כמאמר מוסגר. מה שאנחנו רוצים לדבר בעיקר עם הפסוק שתהיה שמאבת אומה מימיה. מה הפירוש? רבי חיים ויטל כותב בשערי קדושה, שכל עבר מרמ"ח האיברים של האדם הגשמי יש כנגדו צינור שפע, שעל ידי שהאדם מקיים מצווה באותו עבר, הוא זוכה ונכנסת קדושה עם אותו עבר. ועוד, יש מצוות שכל מצווה היא כנגד עבר מסוים. בספרים הקדושים כתוב איזה מצווה כנגד איזה עבר, תפילין של ראש כנגד הראש, תפילין של יד כנגד הזרוע וכן הלאה, אבל יש עוד מצוות שכל מצווה מחיה עבר מסוים. אתמול זכינו מקיים להיות שותפים במצוות פדיון פטר חמור. אז היא גם כן כנגד איזה עבר מסוים ברמ"ח איברים. אומר רבי חיים ויטל, כשיהודי מקיים מצווה מסוימת שהיא כנגד אותו עבר, אותו עבר מקבל חיות, מקבל קדושה. העבר חי, מה שאין כן עד אותו רגע, מאיפה יישאר כוח, מאיפה יישאר חיות. כשיהודי מקיים איזה מצווה שהיא כנגד אותו עבר, אותו עבר חי, מקבל חיות. אותו דבר בשסה גידים, יש 365 צינורות שפע רוחניים, שהם כנגד שסה 365 גידים.
וכשיהודי זוכה ונמנע מלעשות איזה איסור, אז אותו גיד שכנגדו, כנגד האיסור הזה, מקבל שפע רוחני, וככה האדם נעשה חי. כמו כל הצינורות שפע, זורם בהם שפע ואור אלוקי. אבל תראו לכם שיש 7 צינורות ראשיים אצל האדם. כמו שיש בדרך משל, נגיד, מים כנרת, זורם דרך המוביל הארצי, או איכשהו זורם מים, מגיע לכל מיני מקומות בארץ, אז יש צינור ראשי, מגיע לאיזו עיר מסוימת, משם הצינור הראשי מתפצל לכמה צינורות משניים, כל שכונה ושכונה, בכל שכונה יש צינור משני עוד יותר, במקום רחוב, והרחוב יש צינור עוד יותר משני, במקום בניין, ובבניין צינור עוד יותר משני, במקום דירה ודירה. אותו דבר יש בגוף האדם 7 צינורות רוחניים שהם הצינורות הראשיים. ידוע שהראש זה עיקר האדם, זיק לשב לא ימות, אדם, העיקר זה הראש. הצינורות העיקריים, אנחנו מדברים עליהם, זה 2 העיניים, 2 האוזניים, 2 הנחיריים והפה. הצינורות האלה, האיברים האלה, המצוות שתמויים באיברים האלה, הם צינורות ראשיים, שעיקר האור האלוקי מגיע לנשמה דרך 7 הצינורות האלה. דהיינו, אם הצינורות האלה פתוחים, שאדם נזהר בשמירת העיניים ושומר על קדושתן, שלא מסתכם איפה שאסור להסתכם, אם זה מראות אסורים, נשים וכדומה, מה מדבר שמרחם היום מה שיש, הפלאפונים, האייפונים, היצרה, פעם היה צריך להתאמץ להגיע להם, אבל היום היצרה אומר, לא, יש שירות עד הבית, אני מביא לך שירות עד הבית, רק תזמין אותי, אני בא אליך, בחינם. אז אדם צריך לשמור קדושת העיניים, וגם כן להסתכל בעין טובה במקום יהודי, שלא יהיה לו קנאה ולא יהיה צר עין שהיהודי השני טוב לו. וכן הלאה, שיהודי מקיים את כל המצוות שתמויות בעיניים, אז העיניים שלו נעשות צינורות ראשיים, ממשיך עם עצמו אור אלוקי, קדושה עצומה. אותו דבר 2 האוזניים, כשאדם שומר את 2 האוזניים שלו, דהיינו נזהר משמיעת שקר, הוא נזהר מלשמוע לשון הרע, לא תישא שם עכשיו, נזהר משמיעת דברי כפירה וליצנות, שיש היום הרוב לצערנו. אז האוזניים שלו נעשות צינורות שפע, דרכם זורם אור אלוקי. והאדם שומר את האף, מה זה אף? אף זה מות תהנה אף, נשמר מריחות אסורים של נשים. אף מרמז על יראת השם, כמו שכתוב, והריחו ביראת השם. אף מרמז על כעס וחרה אף השם בכם, נשמר מכעס. אז הנחיריים נעשים צינורות לקבל אור אלוקי. והצינור העיקרי הראשי הוא הפה, כנגד הנר האמצעי של המנורה, כנגד הנר המערבי, שנאמר כל מעמם האדם לפיהו. עיקר הצינור השפע של האדם זה הפה. אם הפה אדם לומד תורה, אם הפה אדם מברך, אם הפה אדם מתפלל, אם הפה אדם אוכל ושותה, אין מה שאדם מכניס לתוך פיו, אין מה שאדם מוציא מהפה. הכל יכול להיות קודש, והחס ושלום יכול להיות השם ירחם, סטרא ממש. אז האדם ששומר את פיו מדבר שקר תרחק, והוא נזהר שלא מוציא מילים, הוא מנבא את פיו, והאדם נזהר מלהוציא לשון הרע ושם רע, ומה שאדם מכניס לפה, נזהר בכל מה שאוכל, אז הפה שלו נעשה צינור שפע אלוקי. דרכו זורם עיקר האור אלוקי. אומר רבי נחמן מברסלב בכותב מוהר"ן, אבל להגיע מבחינת שפע אלוקי ענם, ושאדם הכוונה
יימשך אליו שפע אלוקי, אי אפשר המקום הזה מה שיקדש את פיו וחותמו ועיניו ואוזניו, והן מאירים לו שפע אלוקי ענם. היינו שישמור את עצמו ומוציא שקר מפיו, ויהיה לו יראת שמיים, שהוא בחינת חותם, בבחינת וריחו ביראת השם, ויהיה לו אמונת חכמים התלוי באוזנין, באוזניים, בבחינת שמע דברי חכמים, ויעצים עיניו מראות ברע, כי הן המעוררים את שפע אלוקי ענם אבו, כי הן המעוררים את שפע אלוקים אבו, כי הפה והחותם והעיניים והאוזניים תלויים במוח, והן מעוררים את המוח, שיהיה בבחינת קדם, בבחינת פנים. אומר רבי נחמן בהמשך, וככה יוצא מדבריו, שעל ידי שהאדם מקדש את המנורה הפרטית שלו, אז הוא זוכה שתהיה שלהבת אומה מעיניה. מה הפירוש? יש הרבה אנשים, יש להם איזה מין טענה או צער, שהם לא מרגישים משיכה עם הקדושה. אנחנו מבקשים מהשם, משוך עבדיך אל רצונך. יש אנשים שהם טוענים שהם לא מרגישים את השם, הם לא מרגישים קרבת השם. כתוב בספר התניא הקדוש, שאדם מן השורה, כשהוא מקיים איזה מצווה, מתפלל שחרית, מניח תפילין, אז האור האלוקי נמשך אליו. וכשהוא מסיים תפילת שחרית, מוריד את התפילין, אז האור האלוקי שר ממנו, התוספת, הקדושה שהוא קיבל מהתפילה, עד התפילה הבאה, עד מנחה, עד ערבית, או עד שהוא עושה עוד מצווה אחרת. כי מצווה גוררת מצווה. המאור עיניים, הרב נחום מצ'רנוביל מסביר מה זה מצווה גוררת מצווה. מצווה בלשון צוותא, צוותא חיבור. מצווה שיודעים מקיים גורר מצווה, גורר חיבור עם הקדוש ברוך הוא. אז כל זמן שהאדם עושה איזה מצווה, אז זה גורר חיבור עם השם. כשאדם כרגע בין המצוות הוא לא מקיים מצווה, אז הקדושה שמגיעה אליו פוסקת. אומר רבי נחמן, תדע לך שאם אתה תזכה ותשמור את המנורה הפרטית שלך, את שתי העיניים, את שתי האוזניים, נחיריים והפה, אתה תזכה שתהיה שלהבת עולה מעיניה. פירוש, אתה תזכה שהנשמה שלך כל הזמן תשתוקק אל השם בלי שתצטרך לעשות שום מצווה בינתיים. כל שכן אם תעשה עוד מצוות. אבל אם אתה תזכה שתשמור את המנורה הפרטית שלך, את העיניים והאוזניים והחותם והפה, אז הם יהיו צינורות שפע, והיא תקבל כזה אור אלוקי, כזה שפע דרך הצינורות האלה כשהם נקיים, אז כל הזמן אתה תהיה בבחינת שתהיה שלהבת עולה מעיניה, כל הזמן תשתוקק אל השם, כל הזמן תהיה בוער אל השם. מה שאין כן, כשאדם לא שומר את האיברים האלה שאמרנו, אז צינורות השפע נסתמים. אם צינור השפע נסתם, אז לא זורם שום דבר. ידוע, כמו באינסטלציה, כל אינסטלציה, תשנו אותו. אם יש סתימה בביוב, סתימה בצנרת, יש שם כל מיני קשקושים, יש סתימה, לא זורם מה שצריך לזרום, המים לא זורמים וכדומה. אותו דבר בצינורות הרוחניים. אם האדם מקדש את איבריו, את רמ"ח איבריו שעשה גידיו, בענייננו, אם האדם מקדש את השבעה נקבים שבראש שלו, שהם צינורות שפע ראשיים, אז הצינורות הם פתוחים והאור האלוקי זורם. הגמרא אומרת, יותר משהעגל רוצה לינוק, הפרה רוצה להעניק. יותר משאנחנו רוצים לקבל שפע מהבורא יתברך, השם יתברך רוצה להשפיע לנו, והוא שמח שיהודי מכין כלי ונעשה ראוי מקבל אור אלוקי. השם שמח יותר משאנחנו שמחים, הוא רוצה להשפיע לנו. כמו אבא רוצה לתת לבן, אמא רוצה להכין את הילד יותר משהילד רוצה לאכול. אז כשיהודי מקדש את עצמו, אז הצינורות הם פתוחים,
הם נקיים, וכמה שאדם מקדש את עצמו עוד יותר והצינור נפתח, אז האור האלוקי זורם משם עוד ועוד, אז הוא זוכה שתהא שרבת רמה מהרע, שהוא כל הזמן במצב שהוא מחובר עם השם. אז כל הזמן הוא משתוקק ושמח לעשות רצון השם. אז הוא מרגיש מה זה הדור נאה זיו העולם, שהשם יתברך הוא הדור והוא נאה והוא הזיו בשם העולם. הוא אומר שואל איפה השם, אני לא רואה אותו, אני לא מרגיש אותו, כי השם יתברך נמצא איתו. בזכות מה? שהוא מחובר עם השם. מה מחבר אותו? צינורות השפל שאתם רואים באיברים, בעיקר בעמודך את הנרות. איזה נרות? נרות המנורה. המנורה הפרטית שיש מקום אחד ואחד בראש, שתי עיניים, שתי אוזניים, שתי נחיריים והפה. זה המנורה הפרטית שאדם צריך מקדש אותה. כשקראתי באחד הספרים, כשהכהן הגדול היה מדריק את המנורה, אז כתוב נר השם נשמת אדם, הנר כנגד הנשמה. אז כשהיה מדריק את המנורה היה נמשך עם כל נשמות ישראל אור אלוקי, שפע אלוקי. הנר שהכהן היה מדריק משפיע על הנשמות של כל יהודי. היוונים הרשעים הם ניסו מחבות את האור האלוקי הזה, והם ראו שהם מחבים אותם על ידי גוררים אותם לכל מיני עניינים, הפך הקדושה, והם מצליחים פה, ופתאום היהודי מתעורר מחדש, הם מחבים את האור האלוקי, פתאום היהודי עוד פעם מתעורר, הם בדקו מה זה, איך זה, אנחנו מחבים את הנשמה שם היהודי, ועוד פעם היא נדלקת, עד שאמרו מהם, יש מנורה שהכהן הגדול מדליק אותה, והוא מדליק את כל הנשמות של כל עם ישראל באותו רגע, נהיה להם יורד תשובה. אז הם יצאו כנגד המנורה וטרחו והתאמצו מטמות את השמנים, כדי שיותר מה ידליקו ישראל את המנורה, ואז יותר אי אפשר יהיה להתעורר. גם היום יהודי צריך לדעת, אם רוצה להתעורר לקדושה, הוא צריך לשמור את המנורה הפרטית, את הנרות הפרטיים שלו. שמירת עיניים, אוי ואבוי, מתחיל הקיץ, תמיד בפרשת בעמודך בתחילת הקיץ, מה יהיה איתנו? מה יהיה איתנו? ספר איזה מעשה, שמעתי אותו, וקראתי אותו באיזה ספר, זה דף ממעשה. אחת חשבתי, באמת אמיתי בדיוק מה שקראתי, ומה כן, ומה אמר, ואם לא, גם כן יש בזה מוסר. אפשר שזה אמיתי לגמרי. איזה בחור ישיבה, מת, נפצע בתאונת דרכים, מת מוות קליני. שהתעורר אחרי כמה שעות, אז הוא אמר, אני חייב לפגוש את הראש הישיבה שלי. הוא בא אליו וסיפר לו ככה, אדוני ראש הישיבה, אדם אחד, הנשמה שלי נתנה מממה. ושהייתי שם מממה בשמיים, ראיתי דיון בבית דין של ממה. בא סמך מהם מלאך המוות עם איזה מכשיר שנקרא MP7, ואומר, המכשיר הזה צריך לרדת מהעולם. בבית דין של ממה באים רבנים צדיקים, הקדוש ברוך הוא ואבוי, אם המכשיר הזה ירד, מה יהיה עם הנוער של עם ישראל? לא מספיק מה שעשה MP3, MP4, MP5, שירד MP7, מה יהיה איתנו? והסמך מהם אומר, אין ברירה, בשביל לקבל פנים במשיח צריך לעמוד בניסיונות, אני חייב להוריד את כל 50 שערי טומאה, חייב להוריד את המכשיר הזה. והחכמים והרבנים אומרים, אוי ואבוי. מה קרה בסוף? אני לא זוכר אם החליטו שם מה כן או לא. נפקא מינה, עכשיו אנחנו באים פה, קום קיץ מחדש, איזה מערכה, אין עוד דומה הקיץ הזה מהקיץ שעבר. חדשים מקרוב באו כל מיני אופנות זרות של כל מיני מעצבי אופנה, כל היום רק הם חושבים איך ממשיך את עצתו של בלעם הרשע, מכשיר את ישראל. אז מי יודע איזה דברים חדשים עתידים פה לבוא לעולם, שכמה שמירת עיניים צריך, אי אפשר להיות יהודי כשר בלי שמירת העיניים. הקשר שלנו עם הסביבה זה עם שמירת העיניים והמחשבה. רבי חיים בן עטר כותב באורח חיים הקדוש, עכשיו מגיע קיץ, כל אחד צריך לקבל מעצמו, מטפח ולדאוג ולשמור את המנורה הפרטית שלו, שמירת עיניים, כמו שאמרנו, ממש, ואי אפשר לנצח עד שנכשמים בהם הרבה אדם ובאדם דברי תורה, עד שנכשם בהם בתחימה. זה מערכה, תדעו לכם, שמירת עיניים זה מלחמה אמיתית, זה ממש מלחמה אמיתית, ואי אפשר לנצח בה, אלא אם האדם יקום לא פעם, ולא 100, ולא 1000 פעמים,
10,000 ויקשם ויקום ויתחיל מחדש, אז ינצח. רבי יעקב אבוחצירא אומר בפסוק 7 יפום צדיק וקם. לכאורה הוא מדייק, היה צריך להיות כתוב 7 פעמים יפום צדיק. מה כתוב 7 פעמים? כתוב 7. מה זה בא? הוא אומר השבע, לא בא המספר הפעמים שהצדיק נופל. הם היצר הרע יש לו 7 שמות, 7 כוחות, וזה מדובר מיצר הרע שהאדם הצדיק גם הוא נופל מכל 7 כוחות שהיצר הרע מפעיל כנגדו. הוא נקרא צפוני, שהוא מקרר את האדם, נקרא אכזר, בכל הכיוונים היצר הרע תוקף את האדם, והאדם נופל לא רק 7 פעמים, גם 70 ו700 ו7,000 ו10,000 ו17,000, אבל הצדיק קם ומתחיל מחדש. אז זה, את לא יודעת, נגיד שעכשיו קיץ, מקווה שזה הקיץ האחרון שאנחנו בגאומה, והיצר הרע הוא עוד מעט אומר, עובד להסתמק מן העולם, עובד למות, ומה רוצה למות מבד. הוא רוצה לקחת כמה שיותר אנשים איתו. אז אנחנו בעזרת השם לא ניתן לו. אנחנו נמצאים פה, מיד דוד המלך, שהוא יבוא, שהוא יצא, אנחנו נראה אותו ראשונים. נהיה פה, כתוב, יהושע מה ימיש מתוך אוהל, כשמשה רבנו היה בהר סיני, יהושע חיכה מה בתחתית ההר, איך שמשה רבנו ירד מהר סיני, ישר יהושע איתו. אנחנו פה בהר ציון, איך שדוד המלך מתגמל פה, יוצא מבית האסורים שם, אנחנו ישר מקבלים את פניו, וישר מצטרפים אליו, דוד, אנחנו איתך. אז השם יעזור, שאומר רבי נחמן מברסלב, כשצריך כל אדם לדאוג שמצידו, לא יהיה עיכוב ביד משיח. צריך כל אדם לדאוג שמצידו, מה יהיה עיכוב ביד משיח, שהוא מה יעכב משיח ממבוא, ואחרי שאדם משתדל בזה, תוך כדי זה גם ידאג מה שיכול לעזור, שמצידם של יהודים אחרים מה יהיה עיכוב ביד משיח. שיהודים אחרים בעזרת השם גם כן יזכו, יהיה להם את הזכות, מקבל בני משיח צדקנו. אז אנחנו מכאן קוראים לכל מי שרואה ושומע ויראה וישמע, אנחנו כתוב כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. אנחנו נמצאים עכשיו בהר ציון, אצל דוד מלכה משיחה, ברוך השם, פה רחוק מכל הקשקושים שיש היום, המלחמות שיש בכנסת, מי בראש? אנחנו אומרים בן ישי בראש, אז אנחנו מחכים שבן ישי שהוא בראש, בן דוד עבדך יבוא ויגמנו רוח אפנו משיח השם, יהי רצון שנזכה כל אחד ואחד מאיתנו לעשות כל מה שיכול, מקרב הימים אשר בן ישי חי, כמו שאבן עזרא אמר. בעזרת השם יצא לנו, זכיתי היום, אתמול הגיע לי מהדפוס ספר מות עמוד אדם עליך, זיכוי הרבים, שככה כמה ראוי שנשתדל כל אחד מאיתנו להיות מזכר רבים, שזכות הרבים תלויה בו. שמעתי פעם פירוש, אין בן דוד בא עד שתכלה הפרוטה מן הכיס, עם תקרא פרוטה עם הפרטיות. אין בן דוד בא עד שתכלה הפרטיות, זאת אומרת שאדם יפסיק להיות בן אדם פרטי וידאג רק מעצמו, שהוא יתחיל לדאוג גם מאחרים, אז יבוא משיח בן דוד. יעזור השם שנזכה כל אחד מאיתנו לעשות את תפקידו הראוי, הנכון, על הצד היותר טוב, מקרב הימים אשר בן ישי חי, נזכה כולנו מקבל בני משיח צדקנו במהרה בימינו בחסד וברחמים, אמן.